האם לדון לכף זכות זה אומר להיות נאיבי? האם כשאני רואה מישהו אחר עושה מעשה שלילי, אני צריך לעצום עיניים ולחפש את הכוונות הטובות שהיו לו מאחורי המעשה? התשובה היא שממש לא. קודם כל, גם חכמים שמדברים על לדון לכף זכות, הם מדברים רק במקרה שהאדם שמודה לו הוחזק כרשע. אבל רוב רובנו לא מחזקים כרשעים. אז מה זה אומר באמת לדון לכף זכות? הבא דן את כל האדם לכף זכות. לראות את כל האדם זה לזכור שבשורש שלו, האדם הוא לא רק המעשה שהוא עושה עכשיו. הוא מישהו באמת, הוא מישהו בפנים, הוא משהו היה רוצה להיות. העולם היהודי, למרות שהוא מודע על היצר ולסדים השליליים והנמוכים והמקטינים שבאדם, הוא מאמין גדול בטוב שנמצא באדם, בנשמה, באור הטוב והמוחלט הזה שנמצא בכולם. זה נכון בטח ובטח בעולם היהודי, וזה נכון גם בזרם מרכזי מאוד של הפסיכולוגיה המודרנית, הזרם הומניסטי. בהקשר הזה, לדון לקו זכות, זה לזכור שלמרות שהמעשים שליליים, הרצון הפנימי של האדם הוא בחיבור, הוא באהבה, הוא במשמעות. וגם אם הוא בוחר ברע, זה לא בגלל שהוא באמת רוצה בזה, בגלל שהוא לא מצליח להוציא את הטוב שבתוכו החוצה. הבא דן את כל האדם לקו זכות.